משנה, מקרא מגילה. כדברי הגמרא, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור לשנותה ביום. של לילה זה מונה כל הלילה, של היום זה מונה כל היום. למה צריך לקרוא אותה פעמיים? אומרת הגמרא על שם הפסוק, אלוהי יקרא יומה ולא תענה, ולילה ולא דמיה לי. היו קוראים, בשעה צרה, היו מפללים יום ולילה, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום. לא היו נחים, יום ולילה, היו בוכים וצועקים, מתפללים לקדוש ברוך הוא. כמו שדרשו בגמרא, בלילה ההוא נדידה שנת המלך, שנת מלכו של העולם, קו יכול, ויקז כי ישן השם. בשעה שישראל הם לא עושים מעשים הגונים, וגזרים על הגזרות, קו יכול כמו קדוש ברוך הוא, כמו ישן. בזמן שהם ערים למצוות, למעשים טובים, לא ינו ולא ישן שם אל ישראל. גמרא שאמרו, למה נגזרה עליהם גזרה כזאת? נהנו משדתו של אותו רשע, אחשוורוש. עשה להם משתה, עשה להם מאכל ומשתה, השתייה כדת אין אונס, שהמאכל יצא מהשתייה, כמו שאמרו, כדת כדתה של תורה. והם מביא להם מאכלים, לא כשרים כמובן, לא היה בהשגחת בדת ולא בהשגחת רבנות. היה פסול מאוד, כל מיני מאכלים. והיה מזהיר אותם מרדכי. היה מזהיר אותם וצועק, שלא ילכו, איש לא ילך לשמה. לא שמעו לו. כותב המדרש, 18,500 איש הלכו לסעודה של אחשוורוש. סופר את המספר שלהם. זה מה שהיה באחשוורוש. בארצות בבל, מה שהיה נבוכדנצר, העמיד את הצלם. צלם שלו, גובה 60 אמה, רוחב 6 אמות, וכולם משתחווים לו. אלה שעמדו בניסיון, חנניה, מישאל ועזריה, וכן הושלכו לתוך כבשן האש. הקדוש ברוך הוא הציל אותם. מהשאר, כולם השתחוו לצלם. כי לכן, גם אלה שהיו בתוך שושן, וגם אלה שהיו חוץ לשושן, היה להם שתי העבירות האלה. ולכן, היה עליהם גזרה קשה מאוד. להשמיד, להרוג ולהביא את חסדו שלו. על מה שאוכלים, אוכל לא כשר, לא חי במיטה. מי שאכל אוכל לא כשר, חי במלכות, אבל לא חי במיטה. אבל הוסיפו עליהם את העוון שהשתעבו לצלם, שנבוכדנצר. ולכן, שני הדברים האלה, תתחו עליהם. בגלל יושבים ובוכים, עשו בתשובה. מה עשה מרדכי הצדיק? מה עשה? אסף 22,000 תינוקות של בית רבן. ישבו במרכז העיר, בכיכר העיר. ישבו ולמדו תורה, והיו סליחות תחנונים לפני הקדוש ברוך הוא. בזה נסלחו אותם, והיה להם דרך אחרת. מי אמר שזה נסלח אותו? הוא עצמו אמר את זה, שהתורה של ישראל היא נסחה אותו. כשהוא, אחרי שהוא קיבל פקודה מאחשוורוש, קום! קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דברת. ועשה חלק מרדכי היהודי, היושב בשער המלך. הוא הולך, בהכרחו, זו פקודה. הוא הולך לצאת מרדכי. מרדכי מראה אותם מרחוק. חשב שהוא בא להרוג אותו. ביקש אותם. אנא, תברחו. למה תקבו בגחרתי? די לי שאני אשמור בזה. למה אתם תסבירו בזה? בחיי מרדכי רבנו, לא נזוז מכאן, באש ובמים. טוב. פשוט לחכות. עמד מרדכי הצדיק להתפלל, תפילה האחרונה שלו. כך חשב, הוא עמד ומתפלל. והגיע המן, כבר הגיע. המן ישב לחכות עד שיגמור את התפילה שלו. תפילה של מרדכי לא עשה את זה צ'יק שק, כמו שהם מתפללים מהר מהר. עשה את זה ואט לאט, על המה לו. כן, ישב לחכות. מרדכי בלבו חושב, איך זה, ממתי זה עניין לו דרך ארץ שיושב ומחכה? למה לא צועק עליו? טוב, גמר את תפילתו, אמר, נו, מה אתה רוצה? אמר, תגידי קודם, תגידי אותך מרחוק, ראיתי אותך, אתה עושה כך בידיים שלך, בידיים. מה אתה אשכנזי עושה, פולי, למה עושה כך בידיים שלך?
אבל אני מראה להם את הקומץ, איך היו קומצים את, את הקורבן שמקרבים ביום 16 בניסן, זה היה 16 בניסן. אני מראה להם, זה דבר בעתו, מסביר להם את, את ההלכה. אבל לא, מה זה, נעשה הקומץ הזה? אתה אומר קומץ, מה זה, כסף, זהב? אומר, לא כסף, זהב, קמח שעורים. אמר, בא קמח שעורים והתורה שלך דחתה 10,000 כסף שלי. מה אני עשיתי הכל לך לבות? פה שאלה, מה הוא נתן את זה למלך? הוא נתן את זה למלך. המלך, הכסף נתון לך. הוא נחזיר לו את הכסף. אז מה אומר לו? דחה 10,000 כסף. כתוב במדרש, אחרי שהמלך אחשוורוש החזיר לו את הכסף, הוא לא לקח את זה בשבילו. זה לא היה שלו. זה היה מעושה המלאכה. מה זה עושה המלאכה? עשה לכם כסף לשקור על ידי עושה המלאכה. להביג זה המלך. מי זה עושה המלאכה? היו באותו הזמן קריאת חרות בין סוחרים של ישראל ובין הגויים. הגויים יש להם בית חרושת. למשל של בדים, עושים חליפות, עושים סמלות. הטיב שלהם, לא יודעים, טיפשים. עם ישראל בקיים. בא אחד, יהודי, עושה לו מתחרושת, עליין מתחרושת של הגוי. עושה של הגוי, כל הקריינטים עושים אותו ולכים לצד ישראל. למה? טיב סחוריים יותר טוב, יותר חזק. וזיל זול, עוד יותר זול. אותו יותר ביקר. לכן היו עושים אותו, הייתה התחרות. בא המן ואמר להם, נציל את ההזדמנות הזאת. ותדעו, מה אתם, מה יאסוף עם היהודים האלה? לא יכולים לגבר עליהם. כל הקליינטים שלכם סוחבים אותם. מה אין לכם פנסה? תשמעו בקולי, תתנו לי מס, תתנו לי כסף, אנחנו נחסל אותם. נלך אצל המלך, נתן לו שוחד, נעביר לו את עיניו, ואז יכתוב נגד אחד שם להשמיד להרוג עבד. הם הסכימו. כל אחד תרם, ואחד תרם, לקח בכל בתי החרושת. והסרט הזה של כסף, לשקול על ידי עושה המלאכה, להביא גזי המלך. זה עושה המלאכה. זה בתחרושת. אז זה לא שלו. לקח את זה. ולא יכול, צריך להחזיר את זה, להחזיר, לא יחזיר. מה עשה? בא בדעתו רעיון. הלך וחלק את זה לעניים, עניים של ישראל. אמר להם, תקחו את הכסף הזה, תגידו להצלחתה, מה בלמידתה. ולא יודעים מה הוא רוצה, מה מתנקל לעצמם, מה הרשעה הזה. הם מסכנים, אומרים ג'הנין, יש לך את הבא מידת, אבל רק כבדו כסף. וכחלק את זה לעניים. ככה עשה הרשע הזה. אז אמר לו, דחה את עשרת, תתי סדקות, כל סדקות הלכו לאיבוד, בשביל התורה שלך. הוא אומר לו, רשע, מה שקנה עבד, קנה רבו. כל מה שנתת לסדקה זה שייך לי. זה לא נתת בכסך. למה? איך זה? גמרא אומרת, עבדה דנזבין בתולמה. מה זה תולמה? תולמה ככרות לחם. מה היה? שני אלה היו שרי צבאות אצל המלך אחשוורוש. שני היו שרי צבא. זה היה גנרל, זה היה קולונל, כל אחד יש לו דרגה. מרדכי קרא אותו המלך. קח 1,000 חייל ותרוץ, תכבוש את המדינה ההיא שמר דבי. שאמרו שלא יתנו יותר מסים. לכו שמה, תכבשו את המדינה. קרא את המן גם כן, לך אתה גם כן תעזור לו. שניכם צריכים להילחם. שניהם הלכו, הלכו שמה. ובאותו הזמן, לא הייתה חבורה כמו עכשיו, משאיות, מביאים על חמורים, צריכים להביא אספקה של אוכל בשביל החיילים, זה מביא על החמורים. וזה לוקח הרבה זמן. מרדכי מצד אחד, צפונית מערבית, שני מזרחית דרומית. כל אחד יצר, עשו מצוע על המדינה עד שיקנעו. וישו לחכות עד שיקנעו. המן, כתבעו, זולד וסובב. בלען. וגם החיילים שלו אותו דבר. מה? הוא יוכב ולא יתן לחיילים? אז הוא לא חשב הרבה. אכלו, בלעו את כל הזה. 3-4 ימים גמרו כל האספקה שיש להם. עכשיו אין להם שום דבר. מחכים שתהיה אספקה, זה נחרה לבוא. ולא יודע מה לעשות. כמו יום אחד, שאלו בתענית, אין להם אוכל. אמרו לו, מה רק, אתה המפקד שלנו, נותן לנו אוכל, נהרוג אותך, נשחוט אותך. זה הלך תקווה, מיהיה בצר, לא הלך אצל מרדכי. מרדכי, תעשה לי טובה, נותן לי מעט אספקה שאני אכיל את החיילים שלי עם הרעב.
אמר לו, אני לא יכול להבטיח לתת לך, גם לי יש חיילים, גם אני צריך לדאוג על החיילים שלי. איך אני יכול לתת לך ולשקיע לחכם בלי כלום? מה אני אעשה? תן לבכות לפניו, תעשה לי טובה, אם אני אחזור לכאן, נשחטו אותו. אמר לו, טוב, תשמע, מה אתה תתן לי תמורת מה שאני אתן לך? אמר לו, מה אני אתן לך? אין לי כלום, אני תופרן, אין לי כלום. אמר לו, תמכור עצמך לעבד? כן, מוכן, אני עבד שלך. אבל צריך לכתוב שאתה עבד שלי. מחר תגיד לי לא נכון, לא דברים מעולם. תביא, אין שם לא נייר ולא דיו, שם אנשים בשדה. מה, איפה יעשה? אמר, תשמע, אני אכתוב על הירך שלך. תוציא את הירך שלך למעלה, ואני אכתוב בכתובת קעקע. ככה בראש, בחוד של החרב, למעלה, נכתוב, נחקוק שמה, וזהו. כן, מוכן, זה מוכן, מוכן. גילה את הירך שלו וכתב עליו, אני המן הגגי, עבד למרדכי היהודי, ושישהו נתן לי אספקה וחיילים שלי. וחתם למטה, המן בן המדתה. נמצא שהיה המן, היה עבד. כל פעם שהיה הולך, כולם משתחווים, עומדים, קוראים, משתחווים להמן. מגיע אצל למרדכי, לא יקרא ולא משתחווה. מה היה עושה? עושה לו ככה בלירך. מה אתה עושה? יש לך, אני את העבד שלי. היה עושה ככה, ולא יקרא ולא משתחווה. ויש הכניס בו את הכנעס, הצנה שלו. בסוף הוא אומר, נכון, נמצא, אתה עבד. מה שכנה עבד, כנה רבו. הכסף שחלקת על הצדקה, זה אני כאילו חלקתי. זה השריעה שלי. הכסף שלך זה שלי, זה שלך. מה שכנה עבד, כנה רבו. זה מה שהיה אצל מרדכי. לכן פסוקים מיוחדים יש במגילת אסתר, שכולם מותם ביחד. מה הם הפסוקים? איש יהודי היה בשושן הבירה. ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. מי זה קיש? קיש אביו של שאול, שאול בן קיש. אז הגמרא אומרת, למה אתה יודע כל כך? מדורו של מרדכי, עד קיש היה 10 דורות, מונה אותם בתרגום, מונה אותם את כל האבות. למה כתוב רק 4 שמות האלה? כולם עד שמו של מרדכי. בן יאיר, שיאיר עיני בן ישראל בתפילתו. בית שמעי, בית ששמע את תפילתו. כל השם החוקב יכול להזין את תפילתו. בן קיש, הקיש השערי רחמים ופתחו לו. מה זה הקיש השערי רחמים? הוא גם באמת עשה ככה קשה, הכוונת תפילה. התפילה שלו הייתה נוקשת בדלת ופותחים לה. למה הזכירו 4 שמות האלה? בשביל 4 שמות האלה? שיש פעמים, הקדוש ברוך הוא שומע תפילה ולא מקשיב, לא עושה, לא מבצע. פעמים יש לא רוצה לשמוע, כמו שיש בגמרא סיפרו, בתעני דף כ"ה, פעם אחת שנת בצורת. לא היה גשם, הגיע חודש אדר ואין טיפת מים, מה לעשות? פנו בצד להם שמואל הקטן, שמואל הקטן היה תנא. מעט קטן משמואל הרמתי, הנביא. חיכו נמצא שמואל הקטן. ההוא שמואל הגדול, שמואל הרמתי, זה הנביא. והוא שמואל הקטן. גם הוא היה צדיק גדול. זה שמואל הקטן, גזר עליהם תענית. שיש תענית, דרכם של אבותינו, מה עושים? כשהם נמצאים בצרה, בצורת, מה לעשות? עשו תענית. ישבו כולם בבית הכנסת, בוכים, בסדר, בוכים, קשים מהקדוש ברוך הוא, שיהיה להם גשם. עד הלילה, בלילה ידעו גשמים. כל היום עבר בשלום, בתפילות, בחרונים, בלילה ברוך השם באו גשם. ימציא לקדוש ברוך הוא גשמי על עצמו ברכה ודבר. כולם שמחו, הנה הקדוש ברוך הוא שמע לנו. אמר להם שמואל הקטן, לא שבחו שציבורו, זה לא שבח, זה גנאי. משל למה זה דומה? מלך כעס על הבן שלו. כעס עליו. וצווה שלא לתת לו לאכול. ילד בכה, אחרי שצעק, אמר, איך נתנו לו? אחרי שהתמקמק, אחרי שהסתער נתנו לו. כך קדוש ברוך הוא. להביא לנו גשם. עד שנבכה, עד שנעשה סליחות, עד שנעשה תקע שופרות, נבכה לזה קדוש ברוך הוא, עד שייתן לנו. זה שבחו של ציבור? לא שבחו של ציבור. שנה אחרת,
היה גם קטן, היה גם כבצורת. שוב פנו לשמואל הקטן. עשה נקודת הענית. בבוקר השכם, עוד יותר שהתחילו להתפלל, תקף, גשמל עצמו בנחם את דבר. ועכשיו הרב יסכים וסתנו שזה בסדר. הנה, לא בכינו, לא צעקנו. עוד לפני שאנחנו תן להם יקראו ואני אהיה, הנה, הנה, עכשיו זה טוב. אמר להם, לא, גם זה לא טוב. למה? משל למלך כעס על בנו. ואמר שלא לתת לו לאכול. ואחר כך הבן שלו היה בצער. עוד לפני שהתחיל לבכות, אמר, אני רוצה לשמוע את הקול שלו. תנו לו, יאללה, שישתכנם, שיוכל. כי כך גם כן, אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, שישמע אותנו. אהבתי כי ישמע השם את חולית החנוני. כאן, תנו לו, לא ישמע את קולו. זה לא אומר, כן, זה לא טוב. אמרו, איך יהיה טוב? כי מתי זה יהיה טוב? מתי שיתחילו להתפלל שחרית, יגידו, משיב הרוח וירד רוח. ירד הגשם וירד גשם. זהו טוב. לא, עד שיתחננו, עד שקודם כולו ישגו בתענית. אצל מרדכי היו שני הדברים הטובים האלה. בן שמעי שמע את תפילתו. למה תנו לו לשמוע את קולו? בן קיש, קיש על הרחמים פתחו לו, מיד פתחו לו. לא אמר, עד שיתמחבק, עד שיבכה, עד שישחק לו. זה העניין של מרדכי, שהיה הוא אצל הקדוש ברוך הוא. היה ראש הסנהדרין, רבותינו אמרו, ראש הסנהדרין, דורש טוב לעמו ודורש שלום לכל זרעו. זה היה מרדכי הצדיק. בזכותו נשחו כל ישראל. היה כמו משה רבנו. משה רבנו אמר, הוא מלמטה, ואני מלמעלה נבטל את הגזרה. כי אליהו הנביא, הוא שהודיע למרדכי. ומרדכי ידע את כל אשר עשה. מאיפה נדע? מאיפה ידע? לזה מלך והמן ישבו לשתות, שם מוות רועץ. אבל איפה הוא יודע? אליהו הנביא בא ואמר לו. כתוב שמה, תחלה, רק אליהו הנביא הרגיש בדבר הזה, כשהרשעים האלה להשמיד הרוג ולאבד, רץ תקף, אצל שלושה אבות העולם. מערת המכפלה. באבות העולם, מה אתם ישנים? אתם נעים ביניכם, הבנים שלכם בצרה גדולה. זה הרשע הזה להשמיד הרוג ולאבד. אמרו לו, למה? מה עשו? אמר להם, נהנו במשלחתו של אחשוורוש. אכלו אצל אחשוורוש. מה עשו אבונות? מה אנחנו נעשה? מה אנחנו נעשה להם? רץ אצל משה רבנו. משה רבנו, אתה עמדת להם בשעה שעשו את העגל. אמרת להם, האם חיני מסבלך שכתבת? עמדת בפרץ. אהבת אותם גם בשעה שהם נתחילו. תקום, תרחם עליהם. אמרו, תגיד לי, קודם כל, הגזרה הזאת, נחתמה בטיט או בדם? יש לי באופן סמלי, כשחתמים את הגזרה, פעמים חתמים בטיט. זה עדיין, יכולים תקום, מיד לבטלת. אבל יש חתמים בדם, לסופית, אין אחרי זה שום דבר. אמרו, לא, עדיין חתמו את זה בטיט, לא בדם. חותם של טיט, לא דם. אמרו, עדיין יש תקווים. זה שכתוב, כל מה שהיה מקטר גמר למטה, השר שלו מקטג למעלה, בשמיים. כך ישראל עושים, וישראל עושים. על המלך טוב כתב לעבדם, זה אמר מה נאמרת. השר שלו אומר, אם המלך טוב, ייכתב. יצא בת קול, לא בדם. ייכתב, זה חמתיו של טיט, לא חמתיו של דם. לעבדם תחלוק אותה לשניים, לא בדם. אבל אם ככה, יש סיכויים שנבטל את הגזרה. תלך תודיע, תגיד לי, יש לך צדיק למטה? אחד מהם יש צדיק? כן, יש מרדכי. לך תגיד לו תקט למרדכי. הוא מלמטה, אני מלמעלה, אני מוצא את הגזרה. זה אמר משה רבינו. יהיה לנו נושא של משה. ועמד מרדכי בפרץ, ועשה כל מה שעשה. כל מה שנעשה. לכן, שאלה של שאלת, אחרי כל מה שעשה מרדכי, התשועה הייתה על ידו. למה קוראים מגילת אסתר? לא קוראים מגילת מרדכי. בגלל הזאת, גם כשאתה מדבר על מרדכי, כן. במקום שכתוב בגלל שצדיק, של העולם, מה שהוא עשה, הוא קורא בגלל אסתר. אסתר שמה נפשה בכפה, בסכנת נפשות נכנסה. נכנסה, ואני לא נכנסתי למלך ל-30 יום, וזה מלך אכזר, רשע, יכול להרוג אותה. ולא היה רחוק מהדבר הזה. כשהיא עמדה, ותלבש שתי מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך. כותב המדרש, נשא עיניו אחשוורוש, תעוור עינו, כן? ותחת עיניו, רואה את אסתר לפניו. כעס עליה כעס גדול.
תגיד, פנים שלא להוריק. שעושים על ידו מהלכי חבלה, שוטרים, מזוינים, כפת כתב עד ראש. הבינו את הרמז שלו. נגישו אליה להרוג אותה. הם נגישים אליה. היא הייתה אחרי צום שלושה ימים, כמעט התמוטטה, הלכה לפול. שלושה מלאכי השרת הזדמנו לה, שלח הקדוש ברוך הוא. אחד שזקף את קומתה, חיל אותה, תפס אותה, פשוט לפול. שני, שפך עליה חן ויופי שלא יהיה בעונם. הוא רואה, מסתכל עליה, לא מכיר, זה אוסטר, איזה שפייה. אם העולם דבר כזה, ילך כפרה עליה, אלה כל חיפה. והמלאך השלישי העריך את השרבית, שרבית הזהב. השישים אמה, היה שתי אמות, עשה אותו שישים אמה, ותכלה ותסתער ותגע בראש השרבית. השתי קומיית, מה זה? תקרב אליה, מה יש לך? אני גזרה הזאת, לא גזרתי עלייך. זה 30 יום, זה לא אמרתי לך, זה לא עלייך. לא, את אשתי, רעייתי, נתי, תמתי, אלא, תגידי מה יש לך. עד שם לנו, כן ראיתי אותך, נפעמתי מרוב הגדולה שלך. כן, ראיתי, עשי לך משתה. עושה שתבוע, אתה והאמן. טוב, אבל מחר נעשה את זה. קודם כל אומר לשתו, לא ראית אותו היום, שום סימנים, שום אותות, של נס, של איזה פלא, זה דבר. לכן דחתה את זה למחר. ישבו במשתה, מרו את המן, עשו דבר לשתה, הביאו אותו. אכלו, שתו, זקנבו, אחר כך אומר לה, נשאיר את זה למחר. אומרת לו, נשאיר את זה למחר. תגיד, מה יש לך איזה סוד שיש לך? מחר אני אגיד, מחר אני אעשה כדבר המלך. למה? שלא ראית איזה דבר, איזה פתחון פה, על מה נתחיל לדבר? וכך היה, בחכמה גדולה עשתה. למחרת, אז ראתה כבר נעשה הנס, שמרדכי יושב על הסוס, והמן הרשע סוחב אותו וצועק, ככה יעשה לאיש של המלך חפש בקרו. אז כבר יש, תחתה לגאולה, תחתה לגאולה. אז היה סימן טוב. לכן העידה להגיד, כמו שצריך להגיד. ואנחנו נראה איך הייתה אסתר שמה נשאה בכפה. מסירות נפש. הלכה ונעשה. הלכה ונעשה על דעת שאולי יהרוג אותה. יכול להרוג אותה. אם לא שהשם עשה לה נס, שלח לה שלושה מלאכי השרת. חוץ מזה, הגמרא אומרת, מה ראתה אסתר להזמין את המן? איזה טעם זה? להזמין את המן. תשב, תעשה משתה, יחד עם אחשוורוש. מה אכפת לה מה זה? כמה טעמים יש בגמרא. טעם אחד, כדי שתהרג היא והוא. זה המלך היה חשדן. אחשוורוש הזה היה חשדן. פתאום היא מחניפה, מביאה את המן, מחניפה לו, צחקת לו, נעשית לו. אבל בטח יש ביניהם איזה קשר. כנראה שהיא בוגדת בי. למה היא מחניפה לאמן? מה, הוא יותר יפה ממני? כן, הוא חושב על זה, חושד בה. אמרה, מרוב החשדות שלו, יכול להיות שיהרוג אותה. הוא חושד בה, הוא לא חושב הרבה. מה היה? סך הכל בקש שבשתית תבוא לפני השרים. לא בא, הורג אותה. ידע, אשר תבוא בשתית, הרגו, דרו אותה למוות. והלכו, נגעו אותה. יכול להיות שיהרגו גם את אסתר. אמר, טוב, שיהרגו אותה. הדין, היה להם חוק. כל שנהרג שר או מלך, אז מבטלים את הגזרה שגזרו. כך אומר ראשי. היה להם חוק, ולא יעבור. אמר, אם אני אהרג, אז נגמר, יבטל את הגזרה הזאת, להשמיע לו את היהודים. ולך אני כפרה על היהודים. תראה איפה, עד איפה הגיעה חוכמתה של אסתר. איפה הגיעה מסירות נפשה של אסתר. מסירות נפשה של עם ישראל. היא אמרה משה רבנו, אם עין מחיל אינה בסבלך שכתבת. הוא עשה את זה בפועל. לא חשבה הרבה. יכול להיות שהוא חשדן, הרשע הזה, יכול להיות שיהרוג אותה. יהרוג אותה. אחרי שהיא תהרג, יבטלו את הגזרה. זה יהיה מספיק. אני אקבל את השכר שלה. זה היה. מסירות נפש כזאת, מגילת אסתר. כל הכבוד למרדכי, אבל מגילת אסתר. לא מגילת מרדכי. זה מראה לנו, מי שמוסר נפשו על עם ישראל, כמה שהוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. יש עוד טעם אחר בגמרא. מידי חפפה חיה. יודעת, כמו יודע צדיק נפש מהמתו. יודעת מי זה אחשוורוש. הוא
היה מסול, פעם אומר כך, פעם אומר כך, לא היה עומד בדיבורו. הוא בשעת כעס, הוא יגיד, תגיד לו, ככה נמכרנו, יענו ינעמי, ככה עשה לי אמן. אם אמן לא נמצא שם, טוב, נראה, מחר נעמיד אותו למשפט, נביא אותו למשפט. עד מחר יחליף לדעתו 10 תמונים. מחר יאמר, לא, לא, נעשה לו חנינה, נעשה לו חנינה. אני אעשה לו שום דבר, כמה הוא ענו, נעשה לו שום דבר. לכן אמרה, אני אזמין אותו שיהיה מוכן, על המקום, כמו שהיה בסופו של דבר. כשאמר האמן הרע הזה, כן, ויאמר חבונה, גם אני עד שעשה האמן, ויאמר מי יחשנו עליו, יאללה, אדום, על המקום, ויהיה מושתה שכרו. אבל אם לא היה ככה, דוחים עד שיהיה מחר, עשם איתו למשפט, איזה משפט, מה ישפטו אותו? כן, מה יהיה? לכן, התחכמה והזמינה אותו שיהיה מוכן ומזומן. הנה הוא, מעמד של שנן קנה, על המקום, אמרה את זה. זה עשתה בחוכמה. לכן הזמינה את המן. כדי שהמלך הפכפך. ידע אותו, שיכול להחליף את דעתו. 10 תמונים, פעם יאמר כך, פעם יאמר כך. אבל כשהוא נמצא על המקום, עוד באותה שעה, בחומה משיב לשתיהם. הוא חם עם היין שלו, דולק בו, בוער בו בבטן שלו, יש לו דלק, ואז תלוו עליו ויתנו את המן. על המקום, כבר כבר. אחר כך הוא רוצה להתחלט, תחלט עד שימות. כבר תראה אותו, חלט, מה יעשה? ועוד כמה טעמים יש בגמרא, וכולם נכונים. כתוב, ידעו הנביא, נתראה לחכם אחד, לבא בבא חנה. אמר לו, כמו מי עשתה זאת אסתר, שהיה לה מחשבה לעשות, להזמין את המן? כמו איזה חכם? חכם אחד אומר כך, אמר לו, כמו כלהו תנאה וכלהו אמוראה. אין עובדו דברים חיים. יחס לקחה בחשבון כל הנקודות האלה. ולכן הזמינה אותו. כן, כמו שאמרתי, שמה נפשה בכפה. עקן המגנן קטע שמה. זהו אסתר, שהייתה בצדקתה, מתחילתה ועד סופה. היא אסתר בדודו. היא אסתר, מתחילתה ועד סופה, בצדקותה. כן, אכן נקרא על שמה הדבר הזה. כן, זהו גנת אסתר. שתקנו ותכתוב אסתר בת אביחי למרדכי היהודי את כל תוקף, לקיים את הגרת הזאת השנית. מה זה מגילת אסתר? היא יזמה לכתוב את מגילת אסתר. כמו שכתוב בגמרא, שלחה אסתר לחכמים, כתבו לי לדורות, שיהיה כתוב דברים בין הדורות. אמרה, אתם עשו קנאה עלינו, כבר אני כתובה בספר דברי הימין המלחם עדי ופרס. הכל כתוב, אני לא עושה קנאה, קנאה כבר, כבר כולם יודעים את המעשה הזה, לא שאנחנו מגלים אותה, כולם יודעים כבר את המעשה הזה, חייב את זה דבר. ונהפוך הוא אשר יהרגו היהודים והם שונאיהם. הם, הגזרה הייתה על מה? יום 13 באדר. מה עשה? פלפור הוא הגורל, רק פור, פור זה גורל. ופשוט פרסית קונים אותו פור. אז הוא זרק את הפור, מה יצא לו? יצא לו אדר, חודש אדר. הוא שמח, חודש אדר, מזלו דגים. אמר, תפסים כמו הדגים. אבל זה היה, הוא היה הדג שתפסו אותו. הוא טופש את זה, היה הוא דג, דג תמין, לא דג טהור. אין לו שנפים ולא קסקסת. כן, הוא היה שתפסו אותו. הוא התחלה שמח. במדרש תרפיות כתוב שהיה 3 קוביות בידו. קוביות, אתם יודעים, יש בו עד 6, יש בו כל הצדדים, 2, 3, 4, 5, 6. הוא לקח 3 נקודות, 3 קוביות, וזרק אותם. יצא 1, 3, 3. תחיל לחשוב, מה יש למעלה? הגג. 1, 3, 3. אבל למטה מה יש? תחת 1 כמה יש? 6. תמיד, נקודה למעלה 1, למטה 6. יש למעלה 3, למטה דלית. 4. למטה עוד פעם 3, 4. אז מה זה למטה? דוד. הגג למעלה, דוד למטה. אבל הוא לקח את זה לדפוס, לא יודע מה זה למטה, הפך. נעשה דוד למעלה והגג למטה. זהו הפרפור. הפור שנפל עליו, הפור נהפך לפורנו, זה היה המעשה. הגג קראו ימים עדי פורים. לכן אנחנו צריכים לזכור את מעשה של הקדוש ברוך הוא. לספר תהילתו, לא להיות
כפייה טובה, להיות הכרת הטוב, מה שעשה הקדוש ברוך הוא. איזה נס יפה לעשה במהן. להראות לנו, השתבח שמה הקדוש ברוך הוא, לא שעזה ולא יעזבו אותנו. גם חסדי שלהם חסדי חוטאים, מוחה להם הקדוש ברוך הוא. כשהם חסדים בתשובה, אין לך דבר עומד לפני התשובה. כמו שעשה מרדכי הצדיק. עכשיו ימים האלה ימי הרישום. מה עשה מרדכי לבטל את הגזרה? לקח תינוקות של בית רבן. כדי שיבטלו את הגזרה. ישבו ולמדו תורה. ועבד פיהם במה שהם מוחת. הם מוחת. אנשים גדולים יש להם עוון. הקטנים האלה מסכנים, איזה עוון יש להם? אין להם עוונות. ותפילתם התקבלה ברצון. הייתה כריח נחוח להשם. לכן רבותיי, זה עכשיו גם כן. מחכים אליהם הנושאים של הקדוש ברוך הוא. מי לא מצפה לשועה? אנחנו נמצאים בצרה גדולה. רק הקדוש ברוך הוא יכול לגאול אותנו. לכן לעשות מאמץ. לעשות רישום של תינוקות של בית רבן. לקחת אותם כולם, תלמידי תורה. להוציא אותם מן המקום הטומאה, מקום בתי ספר חילוניים האלה. שם הם פסוק קרא שמה לקוראים. תביאו אותם, נקרב אותם. בצורה גדולה, כל מי שיכול, חייב ללכת ממקום למקום. ואני לא פונה רק עליכם, לכל האברכים שלומדים תורה, עת לעשות לאשר אחר תורתך. ילכו בעצמם, משער לשער המחנה. רבותיי, אספר לכם מעשה. לפני 30 שנה בערך, אני הייתי עדיין רב ראשי לישראל. היה עליו שלום הגאון הרב בצעי זורטי. צדיק וישר, רב ראשי של ירושלים, בא אליי יום אחד. אמר לי, נודע לי היום, המועצה הדתית בנתה מקווה לתפארה בשכונת נווה יעקב. בנתה מקווה משוכלל מכל הבחינות. הבננית שעומדת על המשמר בשביל לטפל באלה שיבואו לצבילה. לא נהנה, שבוע שלם, אף אישה לא בקדה את המקווה. אישה אחת הבאה. כן, למה עשו את המקווה הזה? היה איזה מקווה ישן, מקום רחוק, שם היו הולכות. והוא אומר לי, זה לא יכול, אסור לי למשך ככה. אז מה נעשה? נלך עצמנו מבית לבית, ונדבר עם אנשים שילכו למקווה. למה שלא לא? הוא מוכן למחון עקבותו, גם אני המחון. הלכנו יחד, יד ביד. נכנסנו לבתים של נשים. הייתי יכול לומר, נותן לך לבנית אשתי, איזה בושה שאני אלך לדבר עם נשאר בשביל שתלך לתפילה. לא התביישנו, שנינו יחד. הלכנו רגל רגל, לבדלין חיים. מבית לבית, משעה נשעה. ביום ראשון הבא, 50 נשים כבר הלכו. באותו המקרה. הלכתי מבית לבית. שיעשה, קבלו רושם. מה, רב ראשי לא בא לבקש אותי? למה לא עשה? השנייה, השלישית, הלכנו מבית לבית. 50 נשים הלכו בשביל ראשון שאחריו. רבותיי, תדעו, אדם צריך למסור את נפשו של עם ישראל. כולנו ערבים זה לזה. כל ישראל ערבים זה לזה. לכן, כל אחד ואחד מכם, כל מי ששומע אותי, הן בארץ, הן מחוץ לארץ, עליהם לעשות מאמץ. להשפיע על חבריהם, אלה שיש להם ילדים, לקחת אותם לתלמודי תורה, שמידו תורה, שמידו אמונה של הקדוש ברוך הוא, יאמינו באשר ומשה עבדו, יאמינו בתורת משה. לא יהיו בחס ושלום, ילכו בית הספר החילוניים, וילכו אחרי ההבל, ויהבלו, נעשים אהבלים נעשים, מה נעשים? אין להם אמונה ולא שום דבר, מה שווה? לכן, צריכים לעשות מאמץ. לא יחטו פני חול. ובעזרת השם, גם פניהם כן יקבלו אותם בשמחה, בכבוד. כמה אברכים שהלכו, עשו דבר כזה, שנה שעברה, קבלו אותם בכבוד. בכל מקום, הם ספרו לי, אברכים, נכנסים לבית, לכאורה כלום. הטלוויזיה פתוחה, ומסתכלים בטלוויזיה. פתאום דופקים את הדלת, יוצאים לקראתם. רואים מלבושים יפה, כמו אברכים. בבקשה, בבקשה. קודם כל, לא תדברו, עד שיש לכם קולה. מה אתה רוצה, קולה או טמפו אתה רוצה? אומרת לו, אחד מהם. מביאים לו קולה, מביאים לו שותה. אחר כך, בבקשה, מה אתה רוצה?
אני סבנו, אנחנו בשביל הילדים שלכם, יש לכם מפרט יוסף כמה ילדים, לקחת שאתם תלמוד תורה. כן, בבקשה, תבוא, אברהם, בוא הנה, איפה? שומע שבו שלי, משה, בוא הנה, הנה, כל הילדים, תרשום אותם. אברהם, משה, עוד מי? אליעזר, כתב אותם. טוב, מחר בבוקר הוא בא, לוקח אותם תלמוד תורה. מקבלים אותם בכבוד, מכבדים אותם. דרך ארץ, עם ישראל צדיקים. חוץ מהיו ומחו, בטעות, הלכו אצל רוסים. רוסים אין הגויים, מה יעשו בהם? אז אלה גרשו אותם, לכו. טוב, הלכו. אבל הם לא ידעו שהם רוסים. אבל היהודים שלנו כולם צדיקים, בעמך כולם צדיקים. לכן ללכת, לבקש, להתחנן על נפשם של הילדים של אלה. חבל שהילדים האלה ילכו. ואתה לא תזזין אפילו בילד אחד. ילד, אתה לא יודע מה העתיד שלו. מה יצא הילד הזה? הוא לא יכול להיות אור העולם. מה אתה יודע? ילד, מלכותי הוא מותר אודני הוא. מלכות שלהם אחרי האוזן. אתה יכול לצפות מכל ילד, ילד שעולם מלא. הרמב״ם עליו בשלום. אור עינינו. מה אור עינינו? התורה שלא נדים אותה, 800 שנה אנחנו נדים אותה. מתעסקים בה ונהנים מתורתו. מה היה כשהילד קטן? מה קראו לו? קראו לו הרמב״ם? קראו לו משה, יש שמו משה. משיקו אולי קראו לו, אולי לא משה לי, אני יודע. אבל משה שמו. והלך כיתה א', כמו כל הילדים. ולך כתבל, כמו כל הילדים. ואחר כך גדל, ושמח ונעשה הרמב״ם. מה אתה חושב? כל ילד, הקטון יהיה לאלף, יהיה לאלף מאחרים גם כן. נמד תורה מאחרים. יכול להיות מאור עולם. לא לזלזל בשום ילד. כולם יכולים, עמך כולם צדיקים. לך תשפיע, לדבר על ליבם. אנא אחי, תרעו. תנו לי את הילדים האלה. תיקח אותם, תלמד את התורה. שילמדו תורה. כל אחד ואחד מצווה על זה. אף אחד לא פטור מהדבר הזה. גם הנשים הסלקניות ששומעות אותי, ילכו לנשים, נשים בקלט נשים, אנשים בקלט אנשים, ילכו וישפיעו. גם אישה יש לה חוכמה, יש לה מענה לשון, כמו שכתוב. כה תאמר לבית יעקב, ותגיד לבני ישראל. בית יעקב זה הנשים. תגיד לבני ישראל זה הגברים. השניהם כולנו מצווים. וכן נשים לא חייבות לברך ברכות התורה, כתוב בשולחן ערוך, נשים מברכות ברכות התורה. על מה הם מברכים? מברכים את הקדוש ברוך הוא, על התורה שנתן לנו. תורת האמת, מחיי עולם ותעבור בתוכנו. ולכן צריך שילמדו תורה, שידעו תורה. לא ילמדו רק חוקות הגויים, טומאה של הגויים רק. חוכמה של הגויים. אתה אומר לך, יש חוכמה בגויים, תאמן. תורה בגויים, אל תאמן. בקרב ישראל בגויים אין תורה. כולם צריכים לעשות מבית לבית. להשתדל בכל כוחם. וכל ילד זה עולם מלא. ואשרי האדם שהוא מצליח בדבר הזה. יש לו סייעתא דשמיא. אמר לי, תאם שיעין אותו. יש סייעתא דשמיא. כל אחד יעשה מאמץ. ללכת משער לשער במחנה. מבית לבית. להפעיל, לדפוק על דלתיהם. ולבקש אותם. ואם יביא איזה כמה ילדים לתלמוד תורה, בעיה שכרות, טוב, פעולתו לפניו. ישלם השם פעלו. יהי משכורתו של אמם עם השם אלוהי ישראל. נחזור לעניינים של הלכות מגילה. המגילה צריך, מי שהוא חייב במגילה, יכול להוציא את האחרים מדחובתם. מי שאינו חייב, הוא בעצמו פטור מלהוציא את האחרים מדחובתם. למשל, קטן. קטן הוא פטור מהמצוות. עד שיגיע במצווה. אבל שיהיה את חביף, נבון, בן 10-11. הוא יודע לקרוא טוב את המגילה. תן לו את הקלף, יפתח את כלל אחד, אתה מגלה יפה. לא יכול להוציא את האחרים את עבודתם. לא רק בבית כנסת לא יכול להוציא, אפילו בבית. יש אמא שלו, יש אחיותיו. רוצה לקרוא להם את האנשים שיוציא להם את החומר, לא יכול. אין קטן יכול להוציא אותם. הוא קטן, לא חיה מדורתה. לא חיה מדורתה. אפילו בדרבנן, כותב ראשי בברכות דף מ"ח, קטן פטור מהמצוות אפילו מדרבנן. החנוך הוא מוטל על אביו, הוא צריך לחנך אותו. אבל קטע עצמו, מצד עצמו הוא פצור. כך כותב ראשי. כך כותב הרמב"ן, בחידושיו וקדושין דף ל"א. כך כותב הריטב"א, במגילה י"ט. כך כותב גם כן המאירי, שם,
במגילה. מרן בפרק ו' מהלכות 15 מצה, מהלכות מצות. כותב שמה, אף רבינו הרמב״ם סובר כדעת ראשי, שאין הקטן חייב במצוות, המצווה היא מטלת על אביו, לחנך אותו. כן, הוא פשוט בכלום. הוא לא חייב, לא בדרך כלל, לא בדרבנן. דרבנן, מאיפה רבנן צובן אותנו מצוות? לא תעשו מן הדבר שיגידו חייב מן השול. התורה מסתברת על קטנים, מסתברת על אנשים גדולים. אז בקטן השייך לא אמר, לא תסור. אלא אבי אומר, המצווה היא על אבא שלו, שיחנך אותו, שלא יהיה קשה לו, בתחת, כשיהיה במצווה, אז יקיים כל המצוות. לכן בקטן אותו, כל מצווה שאדם יכול להרגיל, להרגיל אותו בה. זהו, כי לכן קטן לא יכול להוציא את החרים ולחובתם. בשום מצווה. בשפת במצווה, שתורה שהיא תלויה בדיבור. דיבור, שומע כעונה. צריך שומע ממישהו חייב לשמוע. אבל מישהו פטור לשמוע, או בעצמו הוא פטור, איך יכול להוציא את החרים ולחובתם? כל מי שאין לו מחויב בדבר, אין לו מוציא את החרים ולחובתם. זה משנה בראש השנה כ"ט. על כן, קטן לא יכול להוציא. נשים חייבות, יכולות להוציא. אף נשים חייבות למקרא מגילה, שאף הן היו באותו הנס. כבר שהיו באותו הנס, בגזרה. להשמיד על הגבית, טף מנשים ביום אחד. כי גם הנשים היו בכלל הגזרה. כשכתבו שיעת ישראל, הוא שיעה גם את הנשים. אז הם מדברים בתוך המצוות. שלוש מצוות שעליהם אמרו לבותינו את הדברים האלה. מצווה אחת על מקרא מגילה. זה מגילה דף ד', נשים חייבות מקרא מגילה שאף הן היו באותו הנס. בשבת כ"ג, על נר חנוכה. נשים חייבות בנר חנוכה שאף הן היו באותו הנס. וארבע כוסות, פסחים כ"ח. כתוב שמה, נשים חייבות ארבע כוסות שאף הן היו באותו הנס. שלוש מצוות. כולם היו באותו הנס, פשוט חייבות. אפילו שזה זמן גרמה, נשים פטורות. אפילו אחי, פה חייבות, כיוון שהיו באותו הנס. בסימנך, באמירה השעה, אמן, אמן, אמן ראשי תיבות, ארבע כוסות, מקרא מגילה, דברות חנוכה. זה יראה מזה דבר שכולם היו באותו הנס, לכן חייבות. כן, במקום בשם מושב, אין שם שליח ציבור, אין שם חזן, שיודע לקרוא את המגילה. כולם אנשים פשוטים, מסכנים, עובדי אדמה. ויש אישה אחת למדה בבית יעקב, ויודעת לקרוא את המגילה. תקרא להם את המגילה, תוציאו אותם מידי חובתם. אישה חייבת. כל מי שחייב בדבר יכול להוציא את החיים מידי חובתם. נכון, לקחת את המגילה, לפתח אותה, ותקרא את זה לפניהם, יעשו בזה מידי חובתם. והוא אומר, אישה מוציאה את האנשים מידי חובתם. כך דעת מרן, כך פסק מרן. זה דעת הריב והרמב״ם. דעת ראשי, בערכים דף ג', כן כתב ככה. אור זרוע, הרמב״ן, והרשב"א, והריצב"א. כולם כתבו שחייבות. יש פוסקים שחייבות שלא אומרים כך. בערך הגדולות לא אומר כך. אומר שנשים חייבות לשמוע את המגילה, לא חייבות למקרא מגילה. אבל ההלכה לא כך. ההלכה, נשים חייבות למקרא מגילה. רק כשהן מברכות לעצמן, מברכות, ושקדושנו ושלום צבאנו עם מקרא מגילה. כל איש שכבר עשה את חפתו בבית כנסת, שמע את הברכות ושמע את המגילה, בא הביתה, צריך לקרוא את אשתו ואת בנותיו, שישמעו מקרא מגילה. יברך להם כל הברכות. כלומר, ברוך השם היום, יודעים עברית. היה פעם, אנשים לא מבינו שפה עברית. לא יודעים לשון הקודש. מי שקורא מגילה, הם יושבים כמו גולם. לא מבינים שום דבר. אולי גם באמצע יתנמנמו, כי יעשו מודים. כן? לכן אמרו, היה פעם שפקפקו על זה, שלא יברכו להם. יקרא מגילה בדברכה. היום לא כך ברוך השם. הדור שלנו נשתנה לשבח. כולם קוראים וכותבים, כולם מנעים. וזה לשון הקודש, לעברית. כולם מבינים. שתאמר להם, אתה גם מגילה, יגידו לך, כמו שככה, ככה, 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 ככה. הכול הבינו, הם מבינים את זה. לכן אין פחד שישנו באמצע, שיתנמנו באמצע. הם ישמעו, יקשיבו. לכן מברכים להם כל הברכות. שלוש ברכות הראשונות. עד מקרא מגילה, שעשה ניסים, שיחיינו. אבל ברכה אחרונה, אין מברכים אלא דווקא במניין. מניין אנשים, בבית כנסת, יש מניין. אבל קוראים את זה ככה, שלושה, ארבעה, בתוך הבית, זה אין בהם מניין, לא יכולים לברך. כי ברכה אחרונה נתקנה במקום שיש שם ציבור, 10 אנשים, אין ציבור פחות מ10.
אבל כשאין עשרה, לא יברכו ברכה האחרונה. אם יש עשר נשים, כגון כביסו גם שכנות, כולם באו, ודאגו לקרוא להם, קרא להם. ויש עשר נשים, מותר לברך ברכה האחרונה. זה לא תרבות של אנשים דווקא, זה פה פרסום ניסה. עשרה יש פה פרסום. לכן, כשיש פרסום הנס, אפילו נשים גם כן, אני מברך להם, ברכה האחרונה. סעודת פורים, שעשה אותה בלילה, לא יצא את חובתו. למה? שכתוב ימי משתה ושמחה. כמו שהיה בדוקי ימים שאנחנו היהודים. המלחמות, מתי היו המלחמות? ב-13 באדר. התפש זה המן, ועשה גורל. מתי היה? הוא יהיה ב-13 בניסן. יצא לו הגורל עד שנה הבאה, 13 באדר. עוד 11 חודש. כך היה. שהגורל נפל על חודש אדר. היה ב-13 באדר. יום שנכנס משה רבנו, עשו לו בריתו של אברהם אבינו. הוא נולד ב-7 באדר, ב-13 באדר זה יום הברית מילה שלו. אותו יום היה שמחה וששון. אברהם היה עומד וברכה אברהם אבי משה. זה יהיה משיעה של ישראל, כמו שהתנבאה עליו מרים, הנביאה. זה יהיה משיעה של ישראל. היו עומדים ושמחים, אז לקחו אותו לברית. באותו היום. הוא נמון מהול, אבל התפלת לברית צריך לעשות טיפה. כן, זה היה אצל משה רבנו. ואותו היום הייתה שמחה. והרשע הזה, הוא שמח. עכשיו, נו, זה יום שנפטר משה רבנו. והוא אמר לו, תאו נדע, חבלי יולדה יבואו לו. כמו שכתוב בבשל הפייטן. אנחנו נגיד לומר, פיוט מחמוך ואין כמוך. אומרים אותו, אנחנו אחרי התפילה, לפני קריאת ספר תורה, או אחרי ספר תורה. יש קוראים לפני קריאת ספר תורה, ויש קוראים אחרי ספר תורה. ברוך השם, כולם ככה היום נוהגים, לא מפסיקים באמצע הזמירות, אלא קוראים כל הזמירות ביחד. ככה המנהג שלנו פה, בארץ ישראל, כולם מרשיתם לחכמים, כולם מקבלים את זה לחכמים ברצון, בשמחה. ואומר, כל הדברים האלה שאנחנו עושים אותם ביום פורים, הן אכילה ושתייה, הן קריאת המגילה, כל אנחנו עושים את זה, זה להודות לקדוש ברוך הוא. קראת טוב. שירו לו, זמרו לו. שיחו בכל נפלאותיו. שיחו ראשי טובות. שמונת ימי חנוכה ופורים. אביו ופורים. שני אלה יבואו לנו את התורה שבעל פה. שני אלה. למה? רבותינו אומרים, קיימו וקבלו היהודים. קיימו מה שקבלו כבר. קבלו את התורה שבעל פה בשעת מעמד על סיני. אבל קבלו אותה לא ברצון. באונס. והתעצבו בתחתית ההר. כפה עליהם ההר כגיגית. אם תקבלו את התורה, מוטב. אינה אפשר תהיה קבורתם. לכן נבלו. לא רצו, לא. לא, נקבל אותה. קבלו באונס. חזרו וקבלו אותה מרצון במאה מרדכי הצדיק. והיה דמות של משה רבנו. עזרו עוד פעם כולם בשמחה רבה. והנשע עשה להם הקדוש ברוך הוא. ראו כל הבשרת את נשועת אלוהינו. חזרו וקבלו את התורה שבעל פה. תורה שבכתב, בלב הכי רצו לקבל אותה. לא היה להם בעיות. אמרו, נעשה ונשמע. קרא להם את התורה, אמרו, כל, נעשה ונשמע. אבל פתאום התחילו שיהיה להם גמרות. פתאום ברכות, פתאום שתובת, וואי וואי, כל זה ללמוד. רצו להתחרט. אבל הם התחרטו, שם תהיה קבורתם. לא, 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 קבורה לא צריך קבורה. יאללה, אז קבלו את זה באונס. אחר כך קבלו את זה ברצון. בזמן מרדכי, קבלו את זה ברצון. מחמת חביבות הנס. לכן זה כאילו את התורה. תראו גם כחנוכה, מה שהיה בחנוכה, גם כאילו שם קבלת התורה שבעל פה. מה היה בחנוכה? החשמונאים, אם חס ושלום היו גוברים עלינו, חלילה וחס, היוונים, היו גוזרים גזרות על ישראל, ושכחם תורתך, ועברה מחוקר לשנך. עוד לא הייתה לנו תורה שבעל פה. תראו כל המסכתות שיש לנו, כולם, תחנן עד סופם. מה יש לנו? כולם תנאים שהיו אחרי הדור של החשמונאים. אין אחד שהוא מתנאים לפני הדור של החשמונאים. כולם היו, כל הצורה שבעל פה התפתחה, מתי? בזמן הלד ושמי. בטרין אומרים, כך שמי היו כוחים ביניהם, מאז אותם. והם נהגו 100 שנה לפני חורבן הבית, נהגו נשיאותם. בשמי ובטרין. לפני כן,
אין כלום בתלמוד, תחפשו לי. כל מה שיש לנו, רבי עקיבא, רבי טרפון, רבי אליעזר, רבי רחמן זכאי, כל אלה היו אחרי, במאה השנה האחרונה. לא היה לפני כן, והיו גמרות, לא היה גמרות כלום. היו שונים בעל פה, זה הלכות הלכות וזה הכל. כן, מתי התפתחה התורה שבעל פה? רק במאה השנה האחרונה של הבית השני. זה היה אחרי החשמונאים. הביאו אומרת, תורה שבעל פה כולה נתקנה אחרי החשמונאים. לפני כן לא היה כלום. לא היה בידינו כלום. אם היינו מחכים למה שידעו בעל פה באותו זמן, לא היה לנו כלום. לא היה בידינו כלום. כל מה שיש בידינו היום, כל התלמוד שיש לנו, 60 מסכתות, כולם 60 ימי מלאכות ו-80 פרקים. כל אלה מהתנאים שחיו בתקופת הבית השני, במאה השנה האחרונה שלו. ולכן, זה תעודו להשם תקיתו, נתן לנו את הנס של חנוכה, אחרי זה זכינו לכל התורה שבעל פה. בלי זה לא היינו לתורה שבעל פה. זהו, נס פורים, נס חנוכה, שניהם הביאו לנו תורה שבעל פה. נתנו רשעים פחלי, פח ראשי תיבות, פורים חנוכה. אלו הרשעים, המן מצד אחד, התיוחס מצד שני. זה נבלה וזו טרפה. אלו ואלו שרפים לבית דשן. כל הסרט חשף אותם. צהר ברוך שישתבח שמו. להשיב לנו לאור עולם, ליהודים את האורה ושמחה, וששון וקר. אומר השיעי, הגמרא אומרת, אורה זאת אורה. ושמחה זה עם טוב, שעשו שמחה. כן, וששון זו מילה. ועיקר זה תפילין. אומר השיעי, שגזר המן הרשע שלא יעשו את כל אלה. לא שמעו לו. הוא גזר שלא ילמדו את התורה. ידע שהתורה תשמיד אותו, תהרוג אותו. הוא ידע, ישם מוות בשבילו. לכן הגזר שלא ילמדו את התורה. סגר הכל תלמד את התורה. אבל בא מרדכי לקח אותם וסבותם במרכז העיר. ולמדו. ועשו שלחות, ועשו את החנונים, זה התורה. והיא עמדה להם למשען להם, יצילה אותם, מיד כל מבקשה אדם. זהו אורה ושמחה וששון ויקר. כך קדוש ברוך הוא יעזור לנו, על עצמנו ועל תשענו, וזכה כולנו לשמוח ושמחת גאולת נפשנו, ושלחנו משיח צדקנו, קדוש ברוך הוא. יעתיר בשביל עם ישראל, ומלאה הארץ לעי את השם, כמיים לים וכסים, כולו שנים רבות, נעמות שטובות.